סליחה. אני ברחתי עם בבוקר. מה עשית? מה זה הלכת? אתה מכאן הולך לכלא 6, אתה מבין את זה? אני רציתי לראות את שירי, אוקיי? געגעתי אלייך. חייל חטוף ללא ספק תסריט אימים של צה"ל, בוודאי ברצועת עזה. אתה יכול להגיד לי על במה מדובר? שלומי. שירי, אני קצת הסתבכתי. ב-5:41 התקבלה ההודעה הראשונה שהוא נהדר. כנראה שהוא נחטף, והמקרה הכי גרוע הוא לא שרד את זה. You are the spirit of Jewish people protecting a Jewish land. He stole the telephone of my husband. אתה מבין את המשמעות של מה שאתה עשית? כמו דייג, כולם זורקים חכות, כולם. מוסד, מודיעין, שבק, כולם. בן שלי הוא ילד אחראי, הוא חזק, הוא נאמן, הוא יודע לתפקד במצבי לחץ. והוא לא מת.